היי, ברוכה הבאה. הגעת לסרטון כחלק מסדרת סרטונים לניקוי רעלים, השיטה שעזרה למאות נשים רק בשנה האחרונה לרדת במשקל. בסרטון הזה אני רוצה להסביר לך איך השיטה הזו עוזרת לשחרר תקיעויות של שנים. מה שמיוחד בניקוי רעלים, שזה לא איזשהו תפריט דיאטה קיצוני או משהו שנתמדים עליו לאורך הזמן, אלא זה תהליך ממוקד של כמה ימים שבהם אנחנו נותנים לגוף בוסט, ממש תדמייני צינור של מים שסתום, לא משנה איזה מים תכניסי בתוך הצינור, כל עוד הצינור סתום, המים פשוט לא יעברו. וזה מה שאנחנו עושים עם הגוף, אנחנו משחררים את הסתימה מהשורש. אנחנו חיים בעידן הרעלים, אנחנו מוקפים ברעלים, בין אם זה מתזונה לקויה, מהסביבה החיצונית, טלפונים, קרינה. וכל המטרה שלנו בניקוי רעלים זה לאזן את הגוף מחדש ולגרום לכמה שיותר רעלים להשתחרר החוצה. ברגע שרעלים משתחררים, הגוף מרגיש בטוח לשחרר. אחרר את השומן. אני רוצה שתביני שבסופו של דבר שומן זה הגנה. זה מנגנון מאוד חיובי שמגן עלייך מפני רעלים. אנחנו לא רוצים לשחרר שומן בלי לשחרר רעלים, כי חלילה הרעלים האלו יכולים לחדור לאיברים פנימיים. אז בתהליך ניקוי רעלים אנחנו מנקים את הרעלים, וכתוצאה מכך, כפעולה, כתוצר לוואי, המשקל פשוט יורד. אם מעניין אותך הנושא, הכנתי לך קורס במתנה של סדרת שיעורים. את יכולה להגיב כאן מתחת לסרטון ולקבל את הקורס בהודעה פרטית לגמרי בחינם. כן, כן, את לא צריכה לשלם על זה. זה יעשה לך סדר, יענה לך על כל השאלות הנפוצות, כדי שאולי תתנסי בהמשך בסדנת ניקוי רעלים. אנחנו נתראה בסרטון הבא.